סוכות דף למד בית. נתחיל בסוף העמוד הקודם. ניקטם רוישוי. כך למדנו על הלולב. אמר רב הונא לא שנו אלא ניקטם. נחתך, אבל נסדק כשר. מה זה נסדק? אומר רש"י, נסדקו ראשי העלים. שואלת הגמרא, ונסדק כשר והתניא? לולב כפוף. מה זה כפוף? אומר רש"י, ראשו כפוף כאגמון, דומות לאיש גיבן וזקן, והזקן, שראשיהם שכין וכפופין למטה. קבוץ, רש"י אומר שיוצאים לו בשדרה כמו קוצים, או קצין כאלה. אז לולב כפוף, קבוץ, סדוק, עקום דומה למגל. כל ארבעת המקרים האלה פסול. חרוט פסול. הלולב שנמצא בעץ כשהוא נשאר הרבה זמן, מה קורה לו? ככל שהוא ממשיך לגדול, עוד לאט לאט מתפצל, העלים שלו מתפצלים ומתקשים, עד שהוא לסוף נהיה כמו הסכך של ענפי הדקל. דומה לחרוט כשר. דומה לחרוט שהוא התחיל להתקשות, אבל עדיין לא נהיה עץ כשר. טוב, בכל אופן קשה על רב הונא שאמר שנסדק קשה, פה כתוב נסדק פסול. אמר רב פופל דוד כהמנק. מה זה הנסדק שפסול? לא שנסדקו ראשי העלים, אלא שהוא ממש קיבל צורת וי. הוא נהיה כמו המנק. רש"י אומר, יפוצפור של ברזל של סופרים, שיש לו שני ראשים וראשו אחד מפוצל. כמו מזלג כזה. ורש"י מוסיף, כך גדל הלולב, כמשתי שדראות, מחצית עלין לכאן או מחצית עלין לכאן. אז לפי רש"י המלק הכוונה בשדרה של הלולב. טוב, קראנו עכשיו בברייתא, הקום דומה למגל. אז אמרנו שזה פסול. אמר רוב אלו אמור עונה לה לפניו, אבל לאחריו בריאתיו. כשאתה מחזיק לולב, אז יש את הצדדים שלו, ויש את הגב של הלולב שרואים כמו חוט שדרה, את הענף האמצעי, ויש את הלפניו שזה רואים רק את העלים. אז אומר רוב אלו אמור עונה לה לפניו שהוא התכופף כלפי העלים, זה מום. אבל אם הוא התכופף כלפי השדרה, כך הוא רגיל לגדול. הספסמס אומר שלכן הברייתא אמרה, הקום דומה למגל, שעל ידי שהוא כפוף לכיוון העלים, הוא דומה למגל שיש לו שיניים. אומר רב נחמן, לצדדים כי לפניו דמה, שפסול. ואמר לה, כי לאחריו דמה, שקשר. ואומר רובה, היי לולבה, דסליג בחד הוצא, שרק צד אחד שלו יש עלים, הצד השני אין עלים, בעל מומו ופסול. למדנו במשנה, נפרצו עליו פסול, נפרדו עליו כשר. אומר רב פופה, נפרצו דעביד כחופיה, שכל העלים התנתקו והוא קשר אותם, זה נהיה כמו מטטה כזה. נפרדו, דעיפרו דפרודה, זאת אומרת שהראשי העלים שלהם קצת נפרדו, הם לא דבוקים כזה על הענף. בואי רב פופה, נחלקה התיומת מהו? רש"י לומד, מה זה נחלקה התיומת? שני העלים העליונים אמצעים, ששם השדרה קלה נחלקו זה מזה, העלים למעלה בלולב נפרדו, עד ש... ונסדקה השדרה עד העלים שלמטה מהם. ככה רש"י לומד, שגם השדרה נסדקה. מה הדין? תוספות מביאים בהג שהוא פירש שנחלקה התיומת זה גב העלה, איפה שדבוקים מהדודה ועושה את שתי העלים כחד, שם זה נפרד. ומה הספק? האם זה נחשב נפרצו עליו או נפרדו עליו? תושמע, דאמר רבי מתון, אומר רבי ישוע בן לוי, נתלה התיומת פסול? מה אליו? רק אם היא נתלה והוא הדין, נחלקה? לא, אין ראיה. נתלה שיינה, דה חסר לי. אבל נחלקה אולי לא.
יקדמרי, אמר רבי מתון, אמר רבי שוע בן איבי, נחלקה תיומת, נעשה כמי שנתלה תיומת, זה פסול. רבי יהודה אומר, רבי יהודה אומר שלמרות, נכון, שנפרדו עליו כשר, אבל יקדנו מלמעלה. תעני רבי יהודה אומר משום רבי טרפון, כפות מרים, כפות. אם היה פרוד, יכפתנו. אומר לרבין אל רבי אשי, ממה ידעי כפות מרים דלול והוא בכלל? מי אמר שכפות מרים זה לולב? אימך ארוטה. אולי זה כבר הענף, אחרי שהוא כמו הענף של הסכך, שהוא מפוצל לגמרי. עונה גמרא בעניין כפות וליקה. ואימא אופתה, אולי סתם איזה חתיכת גזע מהענף כזה אטום, בלי שום עלים. עונה גמרא כפות, מכלל דהי כפרות. אם התורה אומרת לקחת דבר כפות, זאת אומרת ששייך שהוא יהיה פרוץ, שיש לו עלים. אומרת הגמרא, עוד פעם, אני חוזר, ואי מעופת, עונה הגמרא כפות, בכלל דהי כפרוץ, והי, כפות ועומד לעולם, אין לו בכלל עלים שיכולים להיפרד. ואי מקופרה, זאת אומרת שזה לולב כזה, שכבר העלים שלו התפצלו. הוא לא ממש נהיה וממש, אבל אם תקשור אותו בחוזק, אתה עוד יכול להצמיד אותה. עונה הגמרא, לא. אומר הבאי את דרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אלה, ברגע שזה כבר מתפצל, אז העלים שיוצאים זה כמו קוצים. זה מסרט את הידיים. לא יכול להיות שזה התורה התכוונה. אמר לרובת, תוספו לרבינה, והם תארתי קפל את אמרי. אולי התורה מתכוונת בכלל לא לענפים, אלא לאשכולות של תמרים, זה נקרא כפות, שתי כפות תמרים. עונה הגמרא, כפת כתיב, לא כתוב כפות. ואם אחד, עונה הגמרא, לא, הוא כף קרי לי. אם התורה הייתה רוצה שנביא אשכול תמרים, הייתה צריכה להגיד, כף תמרים. ציני הר הברזל כשרה, אומר, הבא ירושנו אל אשר ראשו של זה, מגיע לצד עיקרו של זה. שהעלים של הלולב הם קצרים אמנם, אבל הראש של התחתון מגיע לתחילת העליון. אבל אין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה פסול. תמיינה מאחי ציני הר הברזל פסולה, והרי בו ענן תנן כשרה, אלא שמאמינה כמו התירות של הבא יש מאמינות. והיא כדרומי לא מרמה. שאת המשנה והברייתא למדו ישר בלשון קושייה. תנן ציני הר הברזל כשר, ותניה פסולה. מה אמר הבעיה? לתרץ שלא יהיה קשה, לא קשה. כאן שראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, כאן שאין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה. אומר רב מריון, אמר רב ישוע בן לוי, ואמר לו, תני רבי בר מורי משום רבון, יוחנן בן זכאי. שתי תמרות יש בגי בן הינום, ששם מקום גיהנום, ועולה עשן מביניהם. וזהו ששנינו, ציני הר הברזל כשרות, וזוהי פתחה של גיהנום. אז מביאים כאן, מסבירים המפרשים, שהגמרא רוצה להסביר. למה קוראים לזה ציני הר הברזל? זה הדקלים שגודלים בהר הברזל, בהר הגיהנום שנקרא ברזל, הוא סוגר על הר האלה שם כמו ברזל. לולב שיש בו גימי שלושה טפחים. לולב שיש בו שלושה טפחים. אומר רב יהודה, אומר שמואל, שיעור הדס והרבה שלושה ולולב ארבעה. למה? כדי שיהיה לולב יוצא מן הדס טפח, צריכים שהוא יהיה טוב גבוה מהדס טפח אחד. ורשי אומר, למה דווקא לולב? כשם שהוא גבוה במינו מכולם, עץ התמר הכי גבוה. תנן לולב שיש בו, במשנה איך קראנו, לולב שיש בו שלושה טפחים כדי לנענע בו כשר, אז בפשטות, משמע ששלושה טפחים לבד מספיק. אומרת הגמרא, אמת, תסביר את המשנה ככה, שיש בו שלושה טפחים פלוס הוא כדי לנענע בו, אז כשר. סליחה, אני דילגתי קטע. ורבי פרנוך אמר רבי יוחנן, שדרו של לולב צריך שיצא מן הדס טפח. שמואל סובר שהדס שלושה טפחים,
והלולב כולו ארבעה טפחים. אבל הלולב, הלולב איך הוא בנוי? יש את השדרה, יוצאים ממנו עלים. אז יש את המקום שהשדרה של הלולב נגמרת, אבל עדיין יש עוד הרבה עלים שמעלה. מספיק שכל הלולב כולו ארבעה טפחים, זה בסדר. אבל רבי יוחנן אומר, לא, צריך יותר מזה, שרק השדרה של הלולב תהיה ארבעה טפחים, טפח יותר מן ההדס. אז זה גם שדרה ארבעה טפחים פלוס העלים שמעל סוף השדרה. תנא, לולב שיש בו שלושה טפחים כדי לנענע בו כשר, אז כשר גם על שמואל, גם על רבי יוחנן. עונה גמרא, האמת, תסביר את המשנה, שלושה טפחים פלוס הוא כדי לנענע בו כשר. מה כדי איסלי ומה כדי איסלי? שמואל יסביר כדי לנענע זה טפח, ורבי יוחנן יסביר זה טפח שדרה פלוס עלים. תושמע, שיעור הדס והרוב הוא שלושה ולולב ארבעה, מה אילה והדעלים כשר רבי יוחנן? לא, לבד מעלים. גופה, שיעור הדס והרבה שלושה ולולב ארבו, רב טרפון אומר באמה בת חמישה טפחים. עכשיו הגמרא מבינה שרב טרפון מצריך שהלולב יהיה ארוך חמישה טפחים. אומר רובה, שור אלי מורי לרב טרפון, שהקדוש ברוך הוא ימחל לו, איזה חומרה הוא נותן. השתאבות שלושה לא משכיחינה. בקושי אנחנו מצליחים למצוא הדס שיש לו שלושה טפחים שהוא אבות, שהוא משולש. בת חמישה מבעיה, איך נמצא דבר כזה? כי עושר אבדימי, אז הוא אמר פשט חדש. אמה בת שישה טפחים, עשה אותה בת חמישה. כך אמה בינונית, שיש בה חמישה טפחים בינוניים. אמה שיש בה חמישה טפחים בינוניים, תעשה לה חלוקה מחדש. במקום שישה בינוניים, תעשה לה חמישה טפחים גדולים. צא מהם שלושה להדס, והשאר הכוונה, טפח כזה גדול, רביעי ללולב. יוצא שרב טרפון לא כל כך החמיר, הוא החמיר. במקום שלושה טפחים בינוניים, ארבעה טפחים בינוניים, אז יהיה ארבעה טפחים גדולים. ובהדס, שלושה טפחים גדולים. כמה ולאו? תלתה ותלות לחומשה. שלושה טפחים רגילים ועוד שלושה חמישיות. קשי לשמואל על השמואל. אחרי אמר רבי לא אמר שמואל שיעור הדס והרבה שלושה, ועוסום אמר אבונו אמר שמואל הלכה כרבי טרפון, שאומר באמה בת חמישה. עונה הגמרא לא דק. שמואל לא דייק, אפילו שהוא אמר שם שלושה, הוא התכוון שלושה ושלוש חמישיות. אומרת אמרה, הם עד אמרין אין לא דק לחומרה, אבל לכולם אמרין אין לא דק. אומרת הגמרא פירוש חדש, כי עושה רבין, כשרבין הגיע מארץ ישראל, אז הוא הסביר פירוש חדש ברבי טרפון. וכך הוא אמר, אמה בת חמישה טפחים, כך חמישה טפחים בינוניים, ואותם תחלק, תעשה מהם שישה טפחים קטנים, עשה אותה שישה, צא מהן שלושה להדס, והשאר עוד טפח אחד ללולב. נו, ככה מה בת שישה טפחים בינוניים קטנים, שלושה מהם להדס, זאת אומרת שזה חצי מחמישה טפחים בינוניים. אז כמה זה צא בטפחים בינוניים? כמה אהב אליהו? תרי ופלגה, שתיים וחצי טפחים בינוניים. אז סוף סוף עדיין קשה לשמואל או לשמואל, שבמקום אחד הוא אמר הלכה שהדס צריך להיות שלושה, במקום אחד הוא אמר הלכה כרבי טרפון, היינו לכולה שתיים וחצי טפחים. הוא אומר, אמרה לא דק, כשהוא אמר שלושה הוא לא דייק, והיינו לחומרה לא דק. דורו אמר אבו לא אמר שמואל הלכה כרבי טרפון, שבעצם מספיק שתיים וחצי. עד כאן דף למד ב'